ספורט ברשת, מגזין ספורט יומי. לספורט ברשת ניתן להאזין בפייסבוק, באתר ובאפליקציה של רדיו חיפה. ועכשיו בשידור חי מאולפני רדיו חיפה, ספורט ברשת, באולפן גדי נס. ערב טוב, אנחנו בספורט ברשת בשידור חי ישר מאולפני רדיו חיפה. אהלן צדוק ואלקה. אהלן, ערב טוב. אנחנו בתוכנית מיוחדת הערב, שחרר. ערב טוב לך ניסן קניאס. ערב טוב. ואני אומר, אל תשחרר, והכוונה אל ינקה לשחר, אוהדי מכבי חיפה, קומץ אוהדים, הגיע לביתו, פשוט מעשה שאני חושב שלא יעשה, ותלו לו שלטים, שחרר, אבל אנחנו תוכלים שודר בין דף הפייסבוק 04-04, דף הפייסבוק ספורט ברשת, אתר האינטרנט והאפליקציה של רדיו חיפה 107.5, לחצו על לשונית הספורט, וכמה תוכלו לעזרנו מכל מקום אפשרי, ובכל דפי הפייסבוק של כל קבוצות אוהדים של ביתר ירושלים, מכבי חיפה, מכבי תל אביב, הפועל באר שבע, מכבי נתניה, הפועל תל אביב ועוד, אנחנו איתכם עד השעה 6, אנחנו מיד נפתח עם תום בנאדו, יש משחק שנבחרת הצעירה היום, נגד קוסובו. כן, משחק לפרוטוקול. אנחנו נהיה עם הבלגן סביב מכבי חיפה שם, בלגן. ניסן קניאס, מה אתה רוצה לומר בתור נציג הבעלים? לא נציג הבעלים, אני רוצה לומר ככה, זה לא בלגן ולא כלום. איך אומרים, כאלו אנשים יש בכל מקום. אני פשוט רוצה רק... לא, לא, אני לא מקבל את זה. מה זה כאלו אנשים יש בכל מקום? בוא נקרא לזה ככה. קודם כל, מכבי חיפה כאן לידר. יש קומץ שעשה את מה ששעשה. היה גם את הקומץ שקילל את טלב טוואטחה מתוך... אגב, אחד מהאנשים ש... מתוך מאות אלפי אוהדים. אחד מהאנשים שפעם הלך בינקה ללך, עובד היום... נכון. במועדון. בוא, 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 אין עזוב, עזוב, עזוב. אחד מהאנשים שהיה שותף לינקה ללך, זה הזוי. זה רק הזוי. הזוי ביותר. הזוי, אבל... אז יכול להיות שאתה קומץ אומר, בואו תיקחו גם אותנו לעבודה, מכבי חיפה, ונשתיק אתכם. אני יכול לדבר חצי דקה? אם יכול ולכאורה, כן. אני יכול לדבר חצי דקה? כן, בטח. תודה. אז ככה, לגבי הבחור הזה, שאנחנו נגיד את השם שלו, לא, אבל הוא עובד. לא, אני אומר, אפשר להגיד את השם שלו. מאורבורג, הוא מתנצל בפני ינקלה, וזה רק מוכיח עד כמה ינקלה הוא אציל נפש, הוא הסכים לשלוח לו ולהעסיק אותו בתור עבודה, והיום הוא עובד ועובד מצוין, אני יודע מקרוב בדיוק את העבודה שלו. מה הרכש המצוין שהביא למכבי? מנג'ק. מנג'ק זהו, כן. אתה יודע מה, מאור, זה נתון... אז אני יכול להגיד לך... סליחה, אפשר למחול לו אם הוא הביא את מנג'ק. אני יכול להגיד לך, כן, הוא הביא אותו. כן, אם הוא הביא את מנג'ק, אפשר למחול לו. עכשיו בוא נדבר רגע אחד לגבי הנושא של ינקלה שחר. אני יכול להגיד לכל האוהדים של מכבי חיפה, במיוחד אלו שעושים את זה, שהסתכלו בעבר. אלו שהבריחו את סמי סגול מהפועל תל אביב. אלי תביב בדרכו, אתם רוצים את אלי תביב ועוד מכבי חיפה, תצביעו. אלו שהבריחו את תביב, אמרנו את תביב מהפועל תל אביב. ינקלה לא ילך בגלל איזה בחור אחד או עשרה או עשרים. ינקלה מספיק חזק. אתה מכיר באופן אישית גד זאבי ומה שעשו לו בבית ירושלים. כן, אבל זה לא אותו דבר. לא משנה. אנשים טובים. איש יקר ואהוב. אנשים טובים, קשה להביא לכדורגל. ברור. הדמות הכי חזקה בכדורגל הישראלי, המותג הכי חזק זה ינקלה שחר. מכבי חיפה היא עדיין המותג הכי חזק בכדורגל הישראלי, אני עומד על זה. המועדון הכי חזק, הכי יציב. עם הקהל הכי גדול. עם הקהל הכי גדול. יחד עם ביתר ירושלים. ועם הבעלים הכי טוב, למרות הכישלונות. אבל לא יודע, מכבי חיפה, אתם רוצים את אלי תביב. בושה וחרפה, אני מתבייש בשם אלו שעושים את זה לינקלה שחר. בושה וחרפה. אז תמשיך הלאה, בוא נהיה מיצי גולדשטיין מכל בו ונהיה כאן עם עדכונים, וגם לאפשר לכם מועדי מכבי חיפה, אני רוצה לשמוע אתכם, מה אתם אומרים מהם על הדבר הזה? לתלות שלטים, להגיד לינקה לשחר, אחרי כל מה שהוא עשה למועדון, להגיד לו שחרר. חבר'ה, מי שרוצה, אנחנו נעלה, נספיק כמובן. אני פעם ראשונה שומע את זה, וקשה לי לשמוע את זה, זה פשוט... זה פשוט מקומם. אגב, גם שם... אני לא יודע אם זה אחד או עשרה, אבל תסלח לי, כן, אני לא רוצה להתבטא בצורה לא יפה, זה אנשים חסרי תרבות. רונית אריאלי כותב את סגל, זה המותג הכי גדול ללא כדורגל עכשיו. אין להם מושג. אבל זה לא... ועדיף שלא יבואו למשחקים של מכבי, בסדר? חד משמעי. אני רוצה להגיד, באמת... ינקלה שחר עשה כל כך הרבה, לא רק למכבי חיפה, בכלל הספורט הישראלי, אם זה ספורטאים, אם זה ספורטאים שהוא מאמץ, מאות, אם זה תרומות שגם לא קשורים לספורט, שזה מתן בסתר שאני לא רוצה אפילו לחשוף, כי הוא לא רוצה להגיד, אז אני לא אגיד, אבל אני יודע באופן אישי, חבר'ה, האיש הזה כל כך יקר למדינת ישראל, לא רק למכבי חיפה, באמת, תנו כבוד, וגם מה זה שחרר, אם ביתר ירושלים... נקנתה בכמה? ב-26 מיליון שקלים. יופי, אז מכבי חיפה זה לפחות פי 6, פי 7 השווי שלה. פי 6, פי 7 מביתר ירושלים? לפחות, לפחות. בוא, אל תגזים. אני לא מגזים. ביתר ירושלים זה מועדון ענק. אני לא מגזים. מועדון ענק, מגדולים בארץ. אני אומר לך, סמד במדינה. תקשיב, אני אומר לך שב-100 מיליון שקל,
יעמדו בתור ברחוב המסגר בשביל לקנות את מכבי חיפה מיאנקה לשחר. אז תבין, רגע, מה אני... זה שחר? מכבי חיפה זה יש עסק. יש לי איתות מחיפה. מה זה שחר? היא שווה הרבה כסף. איתות מחיפה, מהמועדון הירוק, תכף עדכונים, רגע, פרסומת אחת 20 שניות, ואנחנו באתר ובאפליקציה של רדיו חיפה, ואנחנו נעלה אתכם גם המאזינים, מה אתם רוצים לומר, אוהדי כדורגל של באר שבע, של ביתר ירושלים, מה אתם מייעצים אוהדי באר שבע, במיוחד אוהדי ביתר ירושלים, לאוהדי מכבי חיפה, גם אוהדי הפועל תל אביב, מה אתם מייעצים להם? שאתם עושים את מה שאתם עושים עכשיו, אותו קומץ שעלול לגרום חס וחלילה ינקה לחשוב רגע פעמיים ולחשב מסלול מחדש. אני מקווה שהוא לא יחשוב על זה. אני יכול להגיד דבר אחד כזה, אוהדי באר שבע, כאלו שכולם היום מעללים את אלי ואת אלונה. פרסומת אחת, רגע, אנחנו נאפשר... מה יהיה אם שנה אחת יהיו בתחתית, אז גם יגידו לאלונה שחררי? רגע, אלי תביא בדרכו. כן, מיד. ספורט ברשת. פרסומות וחוזרים. באולפן גדי נס. כן, ואנחנו פה במשדר מיוחד כאן, ספורט ברשת. האם אתם, אני הלכתם על קו, אנחנו נדבר גם על ביתר ירושלים כרגיל, ועל מכבי תל אביב כרגיל, ועל פועל באר שבע כרגיל, ועל מכבי נתניה אנחנו נהיה כאן כרגיל, ועל הפועל חיפה איתנו כאן יואב כץ. אבל בכל זאת, נפל דבר אתמול, לבוא בביתו של ינקה לשחר. בושה, בושה. אני חושב שנפל כאן דבר, איצי גולשטיין, כל בו, ערב טוב. אהלן, ערב טוב. ואתה מסקר את מכבי חיפה שנים רבות, שנים רבות. מה אתה אומר על התופעה? האם זה מקרה בודד, או שצריך פשוט למגר אותו מעכשיו? תשמע, אתה יודע, אני 38 שנים מסקר את מכבי חיפה. שמעון מישאב רוצה למנות את ניסן כנס, דובר מכבי חיפה, ניסן דוחה את ההצעה ומרוויח יותר. כן, בבקשה. מעולם, קצת יותר. גדי, מעולם לא היה דבר כזה בחיפה, גם בימים הקשים של מכבי חיפה עוד... בזמנים של ויצנר. לא היה דבר כזה, לא באו להפגין בבתים. נכון. מאור אשור כותב ביזיון, אדיר ניו כותב ברגע ששחר יעזוב את חיפה, לא, לומר כזה, מכבי חיפה זה מועדון מפואר שיבוא, אבל... מי עשה את מכבי חיפה מועדון מפואר? ינקה לשחר עשה את מכבי חיפה מועדון. משדר מיוחד כאן, משדר מיוחד. יש אוהדים שלא מבינים שיינקה לשחר הוא בעלים בפועל מ-93, אבל הוא במועדון בתור ספונסר מ-84. לא, חגי בלס, ניסן לא סטייק בקטע הזה, תפסיקו את זה. את כל השחקנים הגדולים של מכבי חיפה בשנות ה-80, יינקה לשחר מימן אותם למכבי חיפה באליפויות הראשונות, זה גם בזכות יינקה. אז שידעו את זה אוהדים, מי שלא יודע את זה. אוראל כותב אינדיק, אני מתבייש במעשה כאוהד. כן, הנה, אנחנו נאפשר לכם המאזינים לעלות כאן. כן, איציק. כן. להזכירך, לפני שנה או שנתיים, המועדון מכבי חיפה כדורגל חגג 100 שנה. אמת. ככה ש... רגע, משה ביטון כותב, אוהד הפועל באר שבע, זה בושה מה שעושים לינקה לשחר, אני אוהד הפועל באר שבע. ויודע שיעמוד אחרי אלונה ברקת, אני הוא יעמוד בכל מצב. ככה הוא עד אמיתי, צריך לנהוג. כן, גולשטיין. ואני לא ממעיט, ואני לא אומר את הדברים כדי להמעיט מהתרומה של יעקב שחר למועדון הזה. אין ספק שההישגים הכי גדולים נעשו בתקופה שלו מכספו, ולעשות ליעקב שחר דבר כזה, זה בושה. הנה, צוקי רוזנברג, אני מתבייש מאוהדים כאלה, בושה וחרפה, ויש גם כאלה פה... יפה, טוב שמגנים אותם. שאומרים, רגע, לא, שמעון מישאב, שניסן יהיה שגריר, לא שגריר, יש פה שחקנים אחרים, יש פה ציון מרילי, זי ארמלי, יש דורם קטש, אלון חרזי, אם שכחתי מישהו, איתן אהרוני, חבר'ה, שגרירות זה משהו אחר. רגע, אוהדי מכבי חיפה מציפים אותנו, זאב טופורק, אהלן, ערב טוב. גדי, ערב טוב. אתה רוצה לבקש סליחה בשם האוהדים, אותו קומץ? תשמע טוב, מי זה הקומץ הזה? זה אוהדים בכלל? יפה זה, כל הכבוד זה, יפה. תשמע, וזה אחד שלא פעם, לא חוסך את שבטו. לא פעם אחת אני שמעתי אותו צועק לעבר ינקה לב, ויפה זה, כל הכבוד. אני מלך שצעקו לי ינקה לב, אני גם עד עכשיו נצעק לו. ינקה לב, אבל אני לא צעק לו ינקה לב, תלך, אני צעק לו ינקה לב, תביא, ינקה לב, תאיפתזה, תתאהל. אבל ינקה לב, לך אפילו, מי אבי מאמין לו כל שנה? זה ילדים מפגרים, מה אני אגיד לך? אבל תשמע טוב, ינקה לב צריך להתעורר, הוא צריך לנהל את העניינים. מה הביא לנו כאן ליצנים האלה מהולנד?
אגב, אני חושב שפרד רוטן מאמן מצוין, ואני חושב שהבעיה של מכבי חיפה זה מוחמד הלך, זו דעתי האישית. אני מסכים איתך. אני חושב שזו הבעיה. אני חושב... זו הבעיה של מכבי חיפה. אני חושב שאם אני היום ביאנקה לשחר, אני ממנה ליד פרד רוטן, עוזר מאמן ישראלי בכיר. זה מה שאני הייתי עושה. זה מה שאני הייתי עושה. בהודעות, אנחנו תכף נאפשר פרסומת אחת רגע, 20 שניות כשנוח... לא, ניתן לכמה שאתה דבר, רגע זאב, רגע פרסומת אחת. פרסומת שם כאלה שנגד. ספורט ברשת. פרסומות וחוזרים. ספורט ברשת. באולפן גדי נס. כן, אנחנו במשדר מיוחד כאן של ספורט ברשת, באולפן צדוק מלכה, ניסן קניאס ואיציק גולדשטיין. כן, זאב, אתה צועק, אני לא חייב... לא לצעוק, זאב, כן, לא לצעוק, זאב, שומע, יש לי שמיעה כן, מוזיקלית. כן. תשמע עכשיו, מה שאני רוצה להגיד לך, פרד רוטן מאמן טוב, צריך להביא לו שחקנים. בוא, אני רוצה לכתוב למאזין, לומר למאזין בשם מעוז אילוק, אני מציע לך למחוק את הפוסט שלך, כי אם מישהו ישמע את זה, מי שיראה את זה, מכבי חיפה, תלוי לשלם על זה מחיר, אז תמחוק את זה, בשביל רמה לך מעוז, אתה אוהד, עזוב אותך, אתה רוצה למתוח ביקורת, אבל אתה יודע, יש גם גבול לביטויים, תעצור את זה כאן, תמחק, אגב, אני סליחה, זאב, במקומך הייתי מוחק, כן. אגב, זאב, סליחה ברשותך, זאב. אלה אוהדים שקונים מינויים ב-800 שקל, רוצים לנהל את הקבוצה, זה לא עובד ככה. לפי דעתי גם לא קונים מינויים, זאב. אז בוא נגיד לך משהו, שיאנקה לשחר גם מוכן לשמוע את אלו שקונים מינויים. אבל יש לי עוד דבר להגיד לך. כן. היום, עכשיו, עוד חצי, חמש דקות, הוא צריך להרים את הטלפון שלו, יש בן אדם אחד שיציל את מחלקת הנוער, נועם רשת. אם הוא יחזיר את נועם רשף, מכבי חיפה תחזור לימים הגדולים שלה. אצל נועם רשף לא שיחק שחקן, לא הגיע, לא יכול לעלות לבוגרים או לשחק בנוער, שחקן שלא שירת בצהל. לא היה דבר כזה. חינוך אצל נועם רגב היה מהמדרגה הראשונה. האדם לפני השחקן. אז אני אומר לך שאם עכשיו הוא יתקשר לנועם, נועם בריצה מגיע. תשמע, אני אמרתי לך, הוא לא שואל הרבה שאלות. נועם עולה על מוחמד הלך ב-10 דרגות לדעתי. מי זה מוחמד הלך? אני לא יודע, לא משמיץ אותו, אבל הוא עולה עליו. אני מדבר עם נועם על בסיס ימי, נועם, ואני אומר לך שנועם, הוא לא קבל טלפון, הוא לא שומע את הטלפון. תגידי, איציק גולדשטיין, מה עושים במכבי חיפה? מה עושים? רגע, זאב, הבנו אותך, אני מאוד מודה לך, יקירי, שיהיה לך ערב טוב. אלה כולם ניצנים, לא נשים לב, ים כאלה להביא שחקנים טובים, לא ניצנים. זאב, תודה, שיהיה לך ערב טוב. אנחנו צריכים לאפשר, משאירים לנו מספר טלפון, ואנחנו מעלים אתכם לשידור, גם אוהדי באר שבע, אוהדי הפועל תל אביב, אוהדי ביתר ירושלים שרוצים לתת עצות לאוהדי מכבי חיפה. אלי תביב, האם הוא בדרכו למכבי חיפה? זה מה שאתם רוצים? סימן שאלה. כן, בבקשה. רק מעצם השאלה שלך, אני מתחלחל, אני אגיד לך למה. מה רוצה אותו עד שאתה את המדבקה המגעילה הזאת, נגד יעקב שחר. הוא לא יודע מה הוא רוצה. אני אגיד לך, אותו אוהד הוא טיפש. חד משמעי, אני אומר לך. אין לו הבנה בסיסית בעסקים, אין לו הבנה... אני יושב... שנייה, איציק, אני יושב ביציע שבאים, נמצאים כל האוהדים העשירים ביותר של מכבי חיפה. בסדר, יציע יהלום שהוא יציע יקר, ונמצאים שם כל שועי חיפה, בוא נקרא לזה ככה, שהם אוהדי מכבי חיפה. תנסה להוציא מהם 100,000 שקל לטובת מכבי חיפה שיביאו איזה שחקן. אף אחד מהם לא ייתן שקל. ינקה לשחר הוא זה שמביא את הכספים, והוא זה שמאמן את הקבוצה, כי הוא הבעלים שלה. לבוא ולקחת מה שנקרא את הפרה שנותנת לך חלב, אני חושב שאנחנו נותנים יותר מדי במה לאותו עד, או אחד או שניים, שתסלח לי, הם דבילים. דבילים, אתה צודק, דבילים. לא צריך לתת את הבמה הזאת. והם לא לומדים מהעבר. הם לא לומדים שלא יבואו. הולדיד, הולדיד. רגע, מור יפח איתנו על הקו. מור, ערב טוב. ערב טוב, חברים. מה שלומכם? שלומנו טוב. רגע, אני צריך לשאול את זה, מור. זה לא אור, זה מור. מור, לא, זה לא. כן, מור, כן. למה, אור גם בחור רציני. שמותר להעביר ביקורת, אבל בנימוס. כן, חד משמעי, אני מסכים איתך. יש פה עוד של באר שבע שרוצה, תראה שם, כן, כן, בבקשה, כן. כמובן בנימוס ובדרך ארץ. אפשר, ינקה לשחר, מגיע לו את כל הקרדיט והכבוד שיש בעולם.
הוא באמת יקיר פרס ישראל. אבל זה, רגע, זה מור, נכון? לא אור. אור זה, אור זה המנהיג של הקופים האלה, נכון? קהל מדהים. קהל מדהים, כן? משפחה דומה, אני לא קשור אליי. כן, אבל יפה, הוא עושה עבודה יפה שתדעו. נצליח על הקהל, זה יפה, אני אוהב את זה דווקא. אני אומר לכם את זה בתור אחד. בבקשה, אני רוצה רק להגיד, אתם שם אימצתם קונצנזוס מסוים. חבר'ה, בואו נסתכל שנייה על העובדות. רגע, משה מזרחי, למה גאון נפש של שידור? למה, משה? למה? לא, אני רוצה לשמוע אותו רגע. אני רוצה להבין, משה, למה? אתה יודע מה, תעלה לשידור ותסביר לי למה. למה, משה? כן, אני רוצה להבין, למה גאון נפש של שידור? כן, בבקשה, סליחה, ממור איפה. אז אימצתם שם באולפן, אני צופה הדוק של התוכנית, אני גם מאוד אוהב לשמוע את ניסן. גם את הטור שלך קראתי אתמול על המערך של שלושה בלמים. אני באמת, באמת, באמת מאוד אוהב לשמוע אותך, ומעריך ומכבד מאוד את כולכם. אבל בואו ניגש לעובדות. 8 שנים הקבוצה לא פוגעת. יעקב שחר לרוב לא מגיב, וכשהוא מגיב, הוא לא מגיב בזמן ולא מגיב טוב. חבר'ה, מכבי חיפה מועדת. רגע, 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 אור, אני רוצה... יעקב שחר, יענקל'ה שחר עולה לשחק. אני רוצה להבין, רגע. וכשיענקל'ה שחר בשנים עברו, לפני השמונה שנים האלה, לקחו אליפויות, והכל היה טוב, אז יענקל'ה... תשאיר משקר מזרחי, נעלה לך. ראשית, ראשית, יענקל'ה שחר כן מגיב, ועובדתית, עובדתית הוא מחליף מאמנים, הוא מנסה, הוא מביא שחקנים. מה לעשות? גם מילה... אור, חנוך מהודה, אור, חודש אנחנו פרבדה, בחייך חנוך, מה יש לי? אני לא מקבל שום דבר מיאנקל'ה שחר, שום דבר, למה פרבדה? הוא מגיב מעט מדי, הוא מגיב מאוחר מדי, וכשהוא מגיב הוא לא מגיב טוב. זו דעתך. מור, תודה, מור, הבנו את הדברים שלך, יש לנו הרבה מאוד אוהדים שרוצים להגיב. תודה רבה לכם. תודה רבה, מור, כן, אנחנו איתך גולדשטיין. מה שאני רוצה להגיד זה שהאוהדים של ביתר ירושלים זרקו את אלי תביב, הוא קיצץ בתקציב, התקציב של, של ביתר היה רבע ממכבי חיפה, הוא קיצור, הוא רצה למכור שחקנים, הוא רצה לסגור... אלי תביב, היה תחנת השבחה, מכבי חיפה לא מוכרת שחקנים שהיא משביחה אותם. תחומי עתק, ופה הטעות שלו לדעתי. לדעתי הוא מנסה לתקן, אולי הוא מנסה לתקן כלי על כלי, פה הטעות. אבל הוא עושה כל כך הרבה דברים, אולי בטעות, אולי לא נכונים. אבל נגיד על ינקה לשחר שהוא לא משקיע, שהוא לא עושה, זה... רגע, יש פה עד של הפועל באר שבע. מי שמכיר את ינקה לשחר באופן אישי, אני אומר לך שהוא האיש ביקורת הכי גדול של עצמו. רגע, אלי אבוקרן, גדי, למה אתה מגיב רק לרע? אני לא מגיב רק לרע, ממש לא, אלי. אבל רגע, אנחנו... גולדשטיין, יש לך מה לחדש על מכבי מכבי חיפה? לא ציפיתי שתהיה פה מתקפה כזאת, יש לך מה לחדש על מכבי חיפה? לא, אני מצטרף למה שאתה אמרת לגבי... התרומה של מועלך ופרד רוטן. אני חושב שפרד רוטן משנה את הקבוצה מבחינה מקצועית. אם ייתנו לו עוד כלי אחד או שניים, אסור לפטר את פרד רוטן, רק הלך אני, ככה אני חושב, זו דעתי. פרד רוטן עם שדרוג של חלוץ ואולי קשר או מגן שמאלי ברמה טובה, יש למכבי חיפה קבוצה גם למאבקי צמרת. איציק גולדשטיין קולבו, תודה רבה וערב טוב. ואנחנו רגע חסות 30 שניות באתר או באפליקציה, אנחנו נהיה כאן עם יורה מועד הפועל באר שבע, ובהמשך יהיה כאן גם מועד, אומרים לי אל תעלה רק את אלה שאומרים נגד, כאילו נגד אלה שבאו נגד, תעלה גם את אלה שאומרים נגדו, בסדר, נעלה את משה מזרחי, אין בעיה. כן, ואנחנו חוזרים לשידור החי של ספורט ברשת 0404, דף הפייסבוק ספורט ברשת, אתר אינטר באפליקציה של רדיו חיפה 107.5, ובכל דפי הפייסבוק של כל קבוצות האוהדים הגדולות, משדר מיוחד, האם נפל דבר, ויוצאים, אתה יודע, לבוא אליו הביתה, לתלות לו שלטים, אני חושב שזו חציית קווים אדומים. כן, זה גם חוצפה, זה בן אדם ש... אני לא יודע בין כמה הוא, מי הוא, אתה יודע, זה פשוט מרתיח אותי, ודיברנו על זה לפני התוכנית עם ניסן. זה פשוט בן אדם, בחור או כמה, אני לא יודע, שאין להם, אין להם הבנה, אני לא יודע מה הם רוצים מיאנקל'ה, בן אדם משקיע מיליונים על גבי מיליונים. גם אם הרבה מדועדים, תעלה אותנו, תכתבו מספר טלפון ונעלה אתכם, בלי מספר טלפון אנחנו לא יכולים לעלות אתכם, תכתבו את המספר ואנחנו נעלה. מנסה הכל מהכל, מחליף מימים, מביא שחקנים, הנהלות, אנשי צוות, הכל מהכל. יורם, יורם, ערב טוב. אי אפשר לבוא אליו בטענה, אפילו לא אחת קטנה. רגע, יורם, ערב טוב. ערב טוב, תשמעו, אני אוהד של הפועל באר שבע מעל 45 שנה. מאיפה אתה? בבאר שבע?
אני מאזור באר שבע, אוהד הפועל באר שבע 45 שנה. אני מסתכל על הדברים מהצד, אני פשוט לא מבין אוהדי הפועל את מכבי חיפה, את האוהדים שלכם. אני פשוט לא מבין, אנחנו פה סבלנו פה, אנחנו היינו מסתכלים על מכבי חיפה, אני מסתכלים יעקב שחר, את הקבוצות בשנות ה-80 ועל זה את האליפויות הראשונות, בקנאה, איזה בעל בית יש שם. מה הם נורמלים האוהדים של מכבי חיפה? מה הם לא? אל תכליל את כולם. זה לא כולם. בואי אסביר לך מה קורה. שאתה מגדל ילד ואתה מרגיל אותו להכל טוב, ואז יש כמה שנים קשות, אז הוא גם מתהפך עליך, זה קשה. זה בדיוק אותו דבר. אין כאן לשחר רגיל פה את כולם. ליגת אלופות, ליגה אירופית, כל שנתיים אליפות. עכשיו כמה שנים קשה, אז כולם מתהפכים עליו. אני לא מסכים עם זה. אבל הוא עדיין מנסה, אנקלה. ברור שהוא מנסה. זה לא שהוא נטש את הילדים. הוא מנסה. אני רק מנטתי כמטאפורה על האוהדים. אסף לייקוטן, לא ניר ציקוביץ' הלך, הגיע מיץ' גולדר. לא תמיד מגיע מיץ' גולדר, לא תמיד יגיע מיץ' גולדר. וגם אנקלה אמר לא פעם ולא פעמיים שאם יבוא מישהו אליו ברמה של מיץ' גולדהר ויבקש לקנות מכבי חיפה, הוא ידבר הוא איתו. ייתן. כן. מכבי חיפה זה לא מוצר בסופר ששמים אותו על המדע ואומרים זה למחירה. רגע. זה לא... משפט אחרון. כן, בבקשה. תקשיבו, אני אומר לאוהדי מכבי חיפה, תשמרו עליו. תשמרו על מה שיש לכם. כל לא הכבוד. בתור צודק, אחרים. צודק. אין הרבה אלונה ויעקב שחר. אני מסכים איתך בכל מילה. תודה יורם, תודה רבה לך, ערב טוב. ואיתנו, תודה רבה, ואיתנו על הקו משה מזרחי. משה, ערב טוב. אהלן גדי ושלום לכולם. בקרוב הסקאוט של מכבי חיפה? אחד ממערכת הסקאוטים? מה? לא. אני רוצה לעשות הקדמה קצרה, כן? כי אני שמעתי את השידור ובגלל זה אני כל כך, אני אומר, מרשה לעצמי להגיד, הזדעזעתי. למה? נאמרים פה מילים קשות כלפי אוהדים. דבילים, טיפשים. לא, אלו שעשו את זה. אלה שעשו, לא. צדוק התכוון לאלה שעשו את זה, לא. רק למי שעשה את זה, לא לאחרים. להפך, מכבי חיפה יש כאן. מכבי חיפה יש מאות אלפי אוהדים. 99.99% מהם נהדרים. רגע, לירן לוי, התוכנית, רגע, מי כותב לי פה? שושנה אביטל, תוכנית הספורט פתוחה לכל האוהדים. כן, היא פתוחה לכולכם, אלה שרוצים לדבר בעד ואלה שנגד, ומי שנגד, אנחנו נביע בעד. אגב, מותר גם להגיד ביקורת. כן, בסדר, אבל זה לא סטלין או צ'אוצ'סקו פה. אנחנו לא פה, בבקשה. מותר להעביר ביקורת. כן. אז רגע, אני רוצה לדבר. עכשיו אני אתן הקדמה קצת על עצמי, כן? אני אוהד מכבי חיפה, אני אוהד אותו בן 49. אני יכול להגיד שקרוב משפחה שלי שצדוק שיחק איתו במכבי חיפה, ככה שאני מכיר את מכבי חיפה. מי זה? מנשה מזרחי? עופר. לא משנה, לא, זה צדוק אברהמי. אוקיי. אמרת לא משנה, אבל גילית הכל טוב, כן? אמרת, נכשלת בחקירה ישר, כן, כן, משה. אז ככה שאני מכיר את מכבי חיפה עוד בימים שהיינו בזמנו, ארפית זה היה. הכל טוב ויפה, אנחנו לא יכולים להמשיך לחיות את הנוסטלגיה. זה לא יכול להיות. זה לא נוסטלגיה, אני לא מסכים איתך. רגע, יש 5 גולד, אפשר לצפות שם, אבל כמו ששלומי עטיה כותב, אבל מה לעשות, יש גם תקופות לא פשוטות למועדון, ואני חושב שלבוא נגד יאנקל'ה שחר להפגין אצלו בבית, זה דבר שלא יעשה, זאת דעתי. בוא ניקח את 8 שנים האחרונות שאין אליפות, שנייה ברשותך, מזרחי, שנייה ברשותך. רגע, בוא נשמע אותו, ניסן, תן לו. לא, הוא אומר נוסטלגיה. יכול שיהיה סקאוט. בתוך 8 שנים האלו. יכול שיקבל תפקיד סקאוט, רגע, בהקדמה, תן לו, אולי סקאוט שנה הבאה, כן. לא, ברצינות, תנו לי רגע לדבר. אתם מדברים כל כך הרבה, ואנחנו, אני מקשיב לכם, אפילו שאני לא מסכים איתכם, מה שאתם אומרים, כן? אבל תנו לי רגע להתבטא. כן. זה מה שאתם רוצים. אני בדעה שלי שיאנקל'ה שחר, כל שנה נכשל פעם אחר פעם. אני כבר לפני כמה שנים טובות טענתי שלדעתי יעקב שחר מיצא את עצמו במכבי חיפה. למה? למה? הוא נכשל בבחירת מאמנים, הוא נכשל בבחירת יועצים, הוא נכשל בבחירת סקאוטים, הוא נכשל בבחירת מנהלים ספורטיביים. משה, בוא נצא מנקודת ההנחה שאתה צודק. הוא מנסה כל הזמן, הוא משתדל, הוא רוצה, הוא מביא, הוא מביא כסף מהבית לטובת העניין. אני שואל אותך. אני רוצה להבין מה... סליחה רגע. לא, בסדר, שנייה, אבל בוא נצא להיות פרקטי. סליחה, תן לי רגע לחדד את השאלה. אני רוצה להיות פרקטי. תן לו לחדד, הוא רוצה לחדד. זה לא שבן אדם עכשיו כמו תבי בא ועושה... ניסן, אתה נציג בעלי פה, תן לו דבר. לא, אני רוצה להיות פרקטי. אתה פה בהגדרת נציג בעלי. כמו שיש לך מישהו עם 150 מיליון שקל? יותר. שנייה, יש לך מישהו עם 150 מיליון שקל? ניסן, זה הדבר הכי פתטי בעולם. מה שאתה אומר עכשיו. למה פתטי? אתה פתטי, אתה לא ריאלי. אתה יודע מה קורה עם הכנניה אחי אנקל'ה שחר שם מחליט? שהוא אומר, שמע, נמאס לי עם מכבי חיפה, אם הוא ישמע לאוהדים כמוך, בסדר? תגיד, נמאס לי עם מכבי חיפה, אני שם אותה על המדף, אני מוריד אותה לתקציב. אלי תביב בדרכו עם מכבי חיפה, אז תרשום לך. גדי, אני מבקש ממך, שנייה, אתה קוטע לי תביב כמו שאומר כל הזמן. יוריד את התקציב ל-17 מיליון שקלים תקציב מינימום,
בסדר? עם שוחד כל הכסף שלו מהבקרה, ובוא נחכה למישהו שיבוא ויקח את מכבי חיפה. ובוא אני אגיד לך משהו. והיום, היום, בליגה האמתנית שלנו, אנחנו עושים פעלה לליגה האנגלית, כן? כן. נדבר על זה. זה נראה לך הגיוני שאנחנו צריכים לסיים מתחת לקבוצות כמו סכנין. לא, לא. אבל זה לא אומר, זה לא אומר... רגע, שנייה, אורי, אם תחליף... רגע, רגע, אני חייב להרגיע פה פרסומת אחת 20 שניות, ומיד נהיה פה גם עם ביתר ירושלים פה, ונסביר למכבי חיפה מה יקרה להם אם יעקל לשחר, עלול לקרות אם יעקל יעזוב. ישחרר, כמו שאתם אומרים חלקכם. ספורט ברשת. פרסומות וחוזרים. באולפן גדי נס. ניסן, אתה לא יכול לשאת על השידור, ניסן, אתה לא יכול. עד שלא יהיה, ואני לא רואה גם את זה קורה את זה באופק, בסדר, יבדל לחיים ארוכים ינקלה שחר עד גיל 120. ארוכים וטובים. ארוכים וטובים. תביאו לי מיץ' גולדר כזה, תביא רומן אברמוביץ', תביא מישהו תותח, ותבינו. וינקלה ישחרר? עם כל הכבוד. אבל למה הוא צריך לשחרר? הוא ברמה שלהם, הוא ברמה שלהם. למה שישחרר? אני אומר לך, שעם כל הכבוד למשה חוגג, הוא לא יכול לקנות רבע ממכבי חיפה. ומשה חוגג, ינקלה שחר גם לא היה מוכר את הקבוצה. רגע, משה מזרחי, האוהד שמתנגד לינקלה שחר. רנן ברנובסקי, ספורט אחד מעריב השבוע, ערב טוב. אהלן, ערב טוב. צ'דוק מלכה כאן, ניסן קניאס, משה מזרחי שמתנגד, אני לא מצליח להבין אותו, אבל לא חשוב. אבל תסביר לו את ההבדל מול אלי תביב, בבקשה. תן הסבר קטן. את ההסבר של משה חוגג ואלי תביב? לא, אתה יודע, שיבינו מה היה בביתר ירושלים בשנים האחרונות. תראו, בבית ירושלים, אני יודע שהתמונה לפעמים צוירה כתמונה מאוד מאוד בהירה, אבל הגיע בן אדם שבסופו של דבר חרב כמעט כל פינה טובה במועדון. אני מדבר על אלי תביב. כבר לא מדבר על הסיפור. אבל אתה עונה טובה. כן, עונה טובה, אבל השאלה מה זה שווה אם עונה טובה גורמת לך לריסוק של הקבוצה בעונה שאחר מכן. זאת אומרת שאם יש עונה טובה ומגיעים אומנם למקום שלישי וכרטיס לאירופה, אבל חצי מקבוצות משחקני הרכב רוצים לעזוב. הכוכבים שלך לא רוצים להישאר איתך, גם לא רוצים לשבת איתך למסע ומתנה להערכת חוזה, כי הם כבר מחפשים מקום אחר. זה מה שאתה רוצה, משה מזרחי? רגע, שנייה. משה מזרחי, זה מה שאתה רוצה? אני רק אשלים עוד משפט אחד לפני שמשה היקר, ואני מאלה שמאוד מאוד מקשיבים וקשובים לאוהדים. אתה מקשיב היום לאוהדים, אלא לשחקנים, אם זה עידן ורד, אם זה שכטר, אם זה דן אייבינדר, שבינתיים הספיק לחזור. על הרעיונות שהם נותנים באחרי, כאילו, על התקופה של תביב, מה שנקרא, אתה מבין כמה טעויות נעשו שם. אתה מבין שאחד כמו איתי שכטר לא היה צריך לשחרר אותו. אחד כמו עידן ורד השאיר אולטימטום, שאם תביב נשאר במועדון הוא עוזב. אותו דבר שחקנים אחרים שהלכו ועזבו את המועדון הזה. ותשאל את הקהל אם הוא אהב את אלי תביב או לא אהב את זה. אייל זיידמן כותב, אלי תביב ייקח אליפות עם מכבי חיפה עם חצי מהתקציב שיש עכשיו. אוקיי, שמעתי. השאלה אבל מה יהיה אחר כך? רגע. משה, אני עכשיו אשאל אותך שאלה כזאת. יגיע עכשיו רוכש למכבי חיפה, בסדר? שיבטיח לך שב-25 שנה, תקשיב טוב, תיקח 10 פעמים את האליפות, פעמיים תגיע לליגת אלופות ותיקח 8 נקודות או 7 נקודות מה שהקבוצה לא עשתה, תגיע לליגה האירופית פעמיים, בסדר? גביע המדינה כמה? גביע המדינה 3 או 4 פעמים. מה תגיד לאותו רוכש? תגיד לו, אני מחבק אותך באהבה, בוא מחר, נכון? זה מה שיינקלה שחר עשה ב-25 שנה. מה אתה רוצה? עצור רגע, חנוך מהודה כותב, מה רק אלי תביב יש, אבל חנוך, תקשיב, אתם מבריחים, לא אתם, אותו קומץ, לא מדבר אליך כמובן, אותו קומץ שפועל נגד יינקלה שחר, שהולך לביתו, אתם צריכים להבין שאתם תבריחו אנשי עסקים טובים וגדולים שירצו לבוא. חד משמעית. ואז מי יבוא? נכון. יכול להיות, השנים משמיץ את אלי תביב. אני חושב שאלי תביב הוא איש מקצוע מצוין, הוא יכול מנהל מקצועי מדהים, אבל ראה מה קרה בביתר, צדוק, ראה. זה לא רק בביתר, זה גם בהפועל תל אביב, בכפר סבא, קחו בחשבון. הבן אדם בא לעשות סיבוב. מכבי חיפה מתוקצבת במחלקת הנוער. מה שלא מתוקצבת קבוצה בליגת העל. נכון. רגע, משה מזרחי, לסיום. תיקח 60 שניות, השידור שלך נאפשר למאזינים נוספים שמשאירים מספר טלפון, יעלו כאן לשידור, נעלה אותם. כן, בבקשה. הקשבתי לכם קשב רב. כן. עדיין אני בדעתי, ואני אומר ככה. למכבי חיפה יש את הקהל מספר אחד בארץ, by far. אין על זורין, יפה. מכבי חיפה זה מועדון שכן יהיו אנשי עסקים שירצו לקחת את המועדון הזה וכן ירצו להרים אותו קדימה. היו כבר דיבורים בעבר, לא יודע, גישושים
עם אודי אנג'ל. עזוב, זה סתם, זה סתם השם הזה. לא, אודי איש רציני, אודי איש רציני אודי ויקר, כן. אני אומר לך, לא מעוניין בזה, לא רלוונטי. אני אומר לך את זה, בסדר? אני יושב לידו גם בצי אלם, לא מעוניין בזה, לא רלוונטי. לא רלוונטי, אל תגיד סתם שמות, לא רלוונטי. יש לו עוד 20 שניות, כן משה, זהו, נסיים. זה לא יהיו, זה יהיה מישהו אחר. אוקיי, בוא תביא אותו, בוא תביא אותו, למה סתם להגיד שמות? ואתה יודע עוד משהו, עוד שני דברים אחרונים. אחד, הקטע הזה, שמנסים להשתיק מחאה, גם אם היא לגיטימית. זה לא לגיטימי מחאה ככה. אני לא, ללכת הביתה זה לא לגיטימי. ללכת הביתה זה לא לגיטימי. לא לגיטימי. על מה? לא לגיטימי. אתם רוצים לדבר. מותר לקהל להגיד לבעלים. גם לנו מותר להגיד את הדעה שלנו. אז אני אומר לך את דעתי, אבל משה מזרחי, עברת היטב את עמדתך, תודה רבה, שיהיה לך ערב טוב. רעלה, אנחנו איתך, מה קורה באמת בביתר ירושלים? יש בעלים חדש, אולי אדם מכבי חיפה צריכים להבין שכל פעם זה משתנה, זה גם לא נוח, כן? כן, אתם צריכים להבין קודם כל מה שיאנקה לשחר. תראו, יאנקה לשחר לא חף מטעויות. אנחנו כבר חוזרים ודשים בזה. אני חושב שאמרתי את זה גם אצלכם. אחת הבעיות של מכבי חיפה היא שאנחנו לא יודעים להבחן ולשים את האצבע על הבעיה של מכבי חיפה. נכון. אין פה איזה בעיה אחת שתגידו, אוקיי, נחליף את המאמן, הקבוצה הזאת תטוס למעלה. נחליף מנהל מקצועי, הקבוצה תעוף למעלה. נחליף חמישה זרים, הקבוצה תטוס למעלה, או נתחיל להשקיע בנוער ונשלב צעירים. משהו בכל המערכת הזאת לא עובד כרגע, וצריך למצוא את הפתרונות. לי, אני חייב להגיד, אין את הפתרונות. אני לא יודע מה הפתרונות, אני גם לא אני מניח, רענן, שאם היו יודעים את הפתרונות, היו פותרים אותם. יש פה מכלול דברים, כמו שאתה אומר, אף אחד לא יודע להצביע לנקודה אחת או שתיים. יש פה מכלול שמנסים לתקן, וכל פעם מנסים. אני לא מחלק ציונים לקהל. עוד משהו ועוד משהו ועוד משהו. בסופו של דבר זה יתחבר הפאזל, לא יעזור. אין לי לרגע ספק באהבה של ינקה לשחר למכבי חיפה. זה פרויקט חיים שלו, זה מפעל חיים שלו. נכון. הוא מתייחס למכבי חיפה כאילו זה היה עוד, לא אחד מהעסקים שלו, אלא עוד אחד מבני משפחתו. הוא רואה במכבי חיפה משפחה שלו, הוא רואה במפעל הזה מפעל חיים שלו. והוא לא ייתן למפעל הזה להתמוטט. הנה, עדי באר שבע דווקא מתקשרים ורוצים להגיב. הנה, אילן מדינה, נעלה אותו עוד מעט. כן, בבקשה. לגבי ביתר ירושלים, אתם צריכים לזכור שאלי תביא באמת. אז נכון, הוא שילב שחקן כזה, והוא פגע עם ורן, והוא פגע עם זה. תזכרו דברים מאוד מאוד חשובים. ברגע שהקבוצה התחילה להצליח, אלי תביב לא יכול להלזוז הצידה ולהיעלם מהרדאר. הוא תמיד היה חייב להיות בכותרות ותמיד לעשות מסיבת עיתונאים ולעשות זה, ולעשות סכסוך עם שכתר, ולעשות סכסוך עם ורד, ולעשות סכסוך עם שחקן כזה או אחר. כל פעם הוא שם את עצמו לפני המועדון. זה משהו שלא יכול לקרות. כי בסוף בסוף, לא משנה אם קוראים לזה מכבי תל אביב, הפועל תל אביב, ביתר ירושלים, מכבי חיפה, בסוף המועדון הוא מעל כולם. מעל כולם, כולל האוהדים, כולל השחקנים, יש מועדון. שהוא הוא, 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 ה, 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 מה שיושב ומה שהכי חשוב בלמעלה. אחר כך כמובן כל המבנה. לגבי ביתר ירושלים יש שם בעלים חדש, מאוד מאוד אמביציוזי, השקיע כסף, צריך להצדיע לו על הקטע הזה. הוא לא חף מטעויות, הוא עוד יעשה טעויות. גם על הבנייה של הקבוצה הזאת של השנה, אפשר עוד להתווכח עם השחקנים שהוא צירף, נכונים, לא נכונים. אם כן היה נכון להביא שחקנים שפצועים ושבהחלמה ושבשיקום ושהצטרפו בינואר ובדצמבר ובנובמבר, ורק הזמן יגיד את זה, אבל צריך לזכור שביתר בקיץ הייתה משותקת. ביתר הייתה משותקת בדרך לאבדון, ואם לא אלי אוחנה שעומד שם עם האצבע בסכר, אז אלי... כמו הנער ההולנדי, כן. כן, בדיוק. לא, למרות שהולנדי יש לנו בעיה עכשיו פה, אבל הנער ההולנדי... אתם יודעים, אני מאלה שמהתומכים הכי גדולים של אלי אוחנה בביתר ירושלים, אני אומר לכם חד וחלק, אם לא אלי אוחנה בביתר ירושלים, א', בלגן אימים עם האוהדים שרצו לחרב את המועדון לגמרי, זה אחד, ובית, לא נשאר אף שחקן מאלה שאנחנו קוראים להם שחקני ליגת הלגיטימיים, לא נשאר שם אף אחד, כי אלי תביב תכנן, ואתם זוכרים את הדיבור שלנו, על עידן ורד, למשל. עידן ורד כבר אמרתם בעצמכם, נכון. מסוכם עם מכבי חיפה, ומי שעשה את כל הסיכומים זה אלי תביב, ואלי אוחנה, שהוא היה זה שהחזיק את זכויות הניהול ואת זכות החתימה, על גופתי הוא אמר, אני לא חותם על אף שחקן של ביתר ירושלים. ולמזלנו ש... ולמזלם של אוהדי ביתר, ולמזלם של אנשי ביתר, הנה, זה מה שקרה, והוא השאיר את השחקנים האלה, וברגע שעידן ורד הבין שתהיה בעלות חדשה, הוא גם חתם... אגב, מה עם שטקוס הוא בדרך לביתר ירושלים? אני לא מכיר את זה, אני כן יודע ודיברנו על זה שיש לו בעיות שם במשא ומתן, אני חושב... רגע, תישאר איתנו 20 שניות, תישאר איתנו פרסומת אחת, כי מיד יצטרף לנו כאן יואב קץ, הבעלים של הפועל חיפה, והמשך אנחנו נחזור לעסוק כאן בכל מה שקורה במכבי חיפה, אבל 20 שניות. ספורט ברשת, פרסומות וחוזרים.
ספורט ברשת. באולפן גדי נס. אנחנו שידור דביק? ככה ביקורות שאני מקבל. אני גם מקבל פה תגובות, שולחים לי מאיפה. אני... מה, אנחנו לא... קשה לי, אתה יודע, כשאתה מכיר את הדמויות ואת כל משפחת כיף שחף, אתה מכיר את האנשים האלו, כמה הם אנשים מצילים ונאורים ואנשים טובים. קשה לי מאוד לשמוע את הביקורת הזאת, גם אם היא לפעמים... אבל רגע, בוא נעשה רגע את נחת הקלה מנהימה. אנחנו נחזור למכבי חיפה ואנחנו נהיה פה עם עוד תועדים שמציפים אותנו, וכמובן בעוד תגובות, אבל אנחנו צופים עכשיו את הבעלים של הפועל חיפה, יואב כץ. יואב, ערב טוב. ערב טוב. ברוך הבא. ברוכים הנמצאים. תודה. יש רכש? מיקו ממן. בינואר... לא, מיקו, הבאתם את מיקו. כן, כן, כן. מי מתעסק עם מיקו? אתה לא מכיר. למה אתה מתכוון? לא, זה מסרט. לא, יש צ'רלי וחצי, אבל זה מסרט. זה לא... That's a catch phrase from one Israeli movie. תסבירו, לא, שיואב ידע, כי הוא... הוא יודע עברית יותר טוב ממך. אני יודע, אני רק מסביר לו, catch phrase, אני לא יודע להגיד את זה בעברית. לא, אבל זה בסדר שאתה מדבר איתו בנקי, זה טוב לנו פה, זה מעניין. יואב כץ, אז אולי מיקו יפתור את הבעיות? תראה... אני לא חושב שיש לנו בעיות מיוחדות, אני חושב שהתחלנו את התאונה בצורה לא הכי טובה, אבל אני חושב שאת כל... לא, רגע, אתה אוכל? אז אני אתן לך לסיים את הביס ואז נוכל להמשיך. אבל כן... אז אתה תסיים את הביס ונוכל להמשיך, כי אי אפשר להבין מה אתה אומר בשידור. אנחנו לא שעות ביחור ולא נתנו לנו אוכל, אני רעב. אני שומע את הביס עד כאן. את הפירורי. I'm glad you have a very correct description, you know, for hungry old Jew. על כל פנים, אני חושב שהיו לנו זהו תקלות, אנחנו נפתור אותן, זה רק המחזור השישי, ולדעתי נגיע עוד פעם לשישייה הראשונה. לא, אבל אתה מאוכזב מהצורה או מהתוצאות, כמובן מהתוצאות או מהדרך של הפועל חיפה עד עכשיו. תראה, שלושה משחקים שהפסדנו, ששלושה משחקים שהיינו צריכים לנצח, זה 9 נקודות זה מאוד משמעותי, ובהחלט שזה לא משמח אף אחד. אנחנו שומעים את זה גם מהצד הירוק של הכביש, אתה יודע, גם אותו דבר הם אומרים, אבל בסופו של דבר הולכים למכולת עם מה שיש, לא עם מה שאין. היינו, אתה יודע, בעונה שעברה, הפועל חיפה ניצחה לפחות, אם אני זוכר נכון, 7 או 8 משחקים מעבר לדקה ה-85, אז המזל היה איתכם. השנה המדע של חדרה. אני טוען שהמזל הולך רק עם הטובים. בסופו של דבר זה מתיישר וזה הולך רק עם מי שטוב. גיא מאיר כותב, הפועל חיפה יורדת. לא, לא, לא צריך להגזים. אני לא אמרתי, הוא כתב. לא צריך להגזים. אני חושב שהוא טועה, אבל אני חושב שתהיה לנו... לא, אבל אתה גם התבטאת, אני קראתי באחת האתרים אני אמרתי שברגע זה אנחנו קבוצה הכי לא טובה בליגה, וזה נכון. הפועל חיפה ברגע זה הקבוצה הכי לא טובה בליגה? הכי חלשה בליגה? אבל זה ברגע מסוים זה, ולדעתי... וואה, זה ביקורת נוקבת ניר קלינגר. יואב, אתה מותח ביקורת על ניר. יואב? הלך הביס. אולי הולך להביא שתייה. רגע. טוב, תכף נחזיר את יואב, נצא להבין. אז רגע, אז מה קורה? בביתר הולכים על שטקוס או לא? תראו, אמרתי לכם, השם של שטקוס נמצא ברשימות גם של ביתר ירושלים, שתנסה ללכת עליו בכל הכוח, וגם של מכבי תל אביב. אז יואב קצת, ואני חושב שגם שטקוס יודע את זה, שהוא יכול ועשוי לקבל הרבה יותר בשתי הקבוצות האלה. ולכן אני חושב שגם המסע ומתן הזה, אולי יואב קאץ יגיע לנו דברים אחרים. נכון שיואב קאץ יקבל תיאבון עכשיו, שהיא מכה בתל אביב, בתר ירושלים, יקבל תיאבון, עוד כסף, ככה צריך לעשות, זה ביזנסמן, מה לעשות? אתם בטח יודעים יותר טוב ממני, עד מתי החוזה של שטקוס בפועל חיפה? יואב, עד מתי החוזה של שטקוס בפועל חיפה? סוף העונה הנוכחית. שטקוס יישאר בפועל חיפה. עד תום העונה, מה בעונה הבאה? גם בעונה הבאה. מה בעוד שנתיים? עוד שנתיים, God knows, אבל גם בעונה הבאה. לא, אבל אתה יודע להגיד לנו למה המסע ומתן איתו נמשך כל כך הרבה זמן וזה לא נסגר? תראה, זה כמו שיש בחור שמחזרות אחריו אחרי בחורות, אז הוא צריך להחליט, או להפך, שבחורה שמחזרים אחרי אחר בחורים, צריכים להחליט. לדעתי הוא יחליט על הפועל חיפה. ולמה אתה לא חושב שהוא יעדיף לחכות אולי לביתר או למכבי תל אביב שיכולות להציע לו יותר כסף? הוא בחור חכם ויחליט על הפועל חיפה. אבל אתה יודע, הכסף מדבר, מי כמוך יודע מה, הלך ל... הכסף מדבר ויש גם דברים אחרים שמדברים. אני גם הייתי... כשהיינו ילדים, היורים, מכירים לך את הבחורה, יש לה אופי טוב, אבל תמיד בחרתי את היפה, לא את האופי טוב. והציעו את זה, והציעו את זה, ובסוף עשינו... אז לפועל חיפה יש אופי טוב, אתה אומר, היא פחות יפה, אבל יש לה אופי טוב. כן, בדיוק. הפועל חיפה יש לה אופי משפחתי.
הבנתי, בוא נגיד ככה. הבנתי, גם בביתר יש אוהבים משפחתי. קודם את השיחה בשאלה, יואב, כמה סבלנות יש לך כלפי ניר קלינגר, כי אנחנו יודעים שאתה מאוד מעריך אותו כמאמן, ושנה שעברה היית... ניר זה לא על הפרק, בחייך רענן. לכן אני שואל, כי תראו, גם משה חוגג אמר שבביתר ירושלים, גיא לוזון לא על הפרק, אבל אם ימשיכו התוצאות על הטובות, אז אי אפשר להחליף את כל הקבוצה, בסוף מחליפים מאמן. השאלה אצל יואב, כמה סבלנות תהיה לו גם עכשיו? אנחנו מסתכלים למעלה, לא מסתכלים למטה. לא, תענה לו בבקשה על השאלה, יואב. We are not going to even talk about it. אז אפילו לא על הפרק, נכון? אוקיי, בסדר. טוב, אתה יודע, כי רענן רגיל שמחליפים אצלו מאמנים שם בביתר ירושלים, זה לא מחכה לרגע. השנה בינתיים יש שם יציבות. עד יום ראשון, עד יום שני. מתי המשחק? נגד אשדוד. יש לנו דרך מסוימת, בדרך כלל לא נוהגים להחליף מאמנים, אם היינו עם הרבה מאמנים הרבה מאוד שנים, יש קבוצות שזה כמו הוליווד, we need to have a new headline or a new story or a new excitement, בסדר גמור, אנחנו קצת, אמרתי, אנחנו קצת נוהגים באווירה משפחתית, אז thinking, a philosophy is a little... דניאל בחר כותב, תשאל אותו על מקסים. שאלתי. He's a great guy. He's a great player. מה עם הכסף? לוס פפלין, לוס כסף. מה קורה עם זה? אמרתי לך, מקסים is a great guy, is a great player. I talked to him about 2 days ago, 3 days ago. אתה מדבר איתו בנגיד, זה יותר כסף או פחות כסף? איך זה הולך את זה? כסף, אנחנו על כסף, אנחנו לא מדברים. לא מדברים, למה כסף? לא, צריך כסף. משפחתי? כן. יואב, אתה ענק, עזוב. יואב, אני חייב לשאול אותך שאלה. באו לביתו של ינקה לשחר, ותלו לו שלט, ינקה לשחרר. שחר, שחרר. מה אתה אומר על זה? אני אומר על זה שתראה, כמי שהכי קרוב מכל בעלי הקבוצות בארץ, וכולם אנשים מאוד מאוד חכמים, אף אחד לא היה מגיע להיות בעל קבוצה בארץ אם, מאוד מאוד חכם, אם לא היה מאוד חכם. שחר הוא בחור מאוד מאוד חכם, הוא יודע מה שהוא עושה, ואף על פי כל השבע שנים רעות, אני מסתכל עליו כמי שיותר קרוב לגילו מכל בעל קבוצה אחרת בארץ, and I have a great deal of appreciation of what he did and what he's still doing. יואב קץ, הבעלים של הפועל חיפה, לא מתכוון לעשות שום זעזוע. תודה רבה לך וערב טוב. תודה רבה לכם. רענן ברנובסקי, ספורט אחד, מעריב השבוע. אני יכול משפט אחד, גדי, משפט? אתה? גם שניים. אתה בן בית, משפחה פה. הרבה מאוד בעלים במצב הזה של הקבוצה שלהם נעלמים תרתי משמע גם בעין וגם באלף, ולא מתראיינים ולא כלום. ביואב קץ, אנחנו יכולים להיות ציניים, והוא קצת, אתה יודע, לפעמים הוא משעשע אותנו, ולפעמים הוא מדבר בקלישאות. צריך להגיד לו שפו על זה שהוא תמיד זמין לתקשורת, תמיד עונה על השאלות, וזה לא מובן מאליו מבחינתי. הוא נכון. נהנה מזה גם. כן. בסדר, אבל צריך להגיד... בסדר, סבבה. לא, אני מאוד אוהב לשמוע אותו. אני מאוד אוהב לשמוע אותו. יואב מיוחד. ואני כרגע מאמין לו שהוא נותן קרדיט לניר קלינגר. יכול להיות, אתם יודעים, שעוד שבועיים מסתובב לו משהו וזה ישתנה. האחרון שהשם... בדרך כלל יואב לא נוהג לפטר מאמנים. היו מאמנים לפני כן שגם כן לא הלך להם. אני זוכר שאתה... אני מוצא פה, אנחנו נחזור... משהו קטן לגבי אוהדי הפועל חיפה. קרה לכם בעונה שעברה נס. אפרופו, כאילו, באמת, משהו שאי אפשר לתאר אותו. היה סגל מאוד קצר וניק לינגר הוציא מים מהסלע. איבדתם 4 עוגנים משמעותיים ביותר בקבוצה, ולקבוצה כזאת זה too much. אם אני הולך כמו יואב קץ, אז זה קשה מאוד לניר קלינגר לשנות את המצב, והפועל חיפה חזרה לממדיה הטבעיים. זה מה שהיא שווה, מקום שמיני שהיא בליגה. רגע, רענן יקירי, המון תודה. שיבינו את זה. תודה רבה, רענן. ביי ביי. ערב טוב, אנחנו רוצים הפסקה קצרה של 20 שניות, מיד חוזרים לעסוק כאן בנושא הזה של ינקה לשחרר, כפי שכתבו לו אותו קומץ, כתב לו אותו קומץ, ואני אומר, טעיתם בגדול. מיד אנחנו נהיה כאן, נמשיך כאן עם המאזינים גם בסוגיה הזאת. ספורט ברשת. פרסומות וחוזרים. ספורט ברשת. באולפן גדי נס. כן, ואנחנו בספורט ברשת, בשידור חי, ו-0404, דף הפדבוק ספורט ברשת, אתר האינטרנט והאפליקציה של רדיו חיפה 107.5, ובכל דפי הפדבוק של כל קבוצות האוהדים הגדולות.
אז תוקפים אותי כאן ואומרים אותנו ניסן וצדוק שאנחנו נותנים רק למה, היה פה משה מזרחי שגם דיבר נגד, לא רק בעד ינקלה, אנחנו לא תוכנית מיטעם, מחאה עניינית והיא לגיטימית וזה בסדר גמור, ביקורת זה בסדר גמור, ואני אומר לכם שהאיש ינקלה שחר מבקר את עצמו וכל מי שעושה במלאכה במכבי חיפה, אף אחד מהם ינקלה שחר בכל דבר שהוא עושה אוהב להיות הכי טוב, וזה לא טוב שנדבק בו הכישלונות האלו, מה צריך שהוא נהנה מזה? הוא הכי הרבה כסף. רבקה, בלי ציונים, אף אחד פה לא... הוא מפסיד מזה הכי הרבה, הוא כל שנה מביא, שאנשים ייכנסו לפרופורציה. הבן אדם שם משהו כמו, אני מעריך, באזור ה-300-350 מיליון שקל, מהכיס שלו ושל משפחתו במכבי חיפה. זה סכום בלתי נתפס. נכון. אנשים יכולים בכלל להבין על מה אני מדבר, ואתם אומרים לו, ינקה לשחרר, באמת כאילו, זה... צדוק, אתה היית במכבי חיפה, היית גם בבית"ר ירושלים, היית בעוד קבוצות. זאת אומרת, אתה יודע, אתה מבין את הקריאה, אתה מסוגל להבין בכלל את החלק? אני אגיד לך, לגבי מכבי חיפה ולגבי ינקלה שחר, אני לא מוכן, לא מבין וגם לא מוכן להבין את זה, וזה גם לא יתפס לי לעולם. כי שוב פעם, אני, ניסן כבר חזר ואמר, וכולנו יודעים מה ינקלה שחר תרם למכבי חיפה מאז שהוא הגיע כספונסר. אבל נפל דבר לבוא הביתה ולהפגין ליד הבית. זה פשוט עזוי, זה פשוט לא נתפס. אני אומר לך, אני לא רוצה להתבטא לא יפה כי זה רדיו, אבל אותם אנשים, או אותו אחד או שניים, אני לא יודע כמה זה, אני לא מאמין שזה יותר. פשוט חבל. דבר נוסף שאני רוצה להגיד. רגע, פונה לאודי דן, מנהל דף הפייסבוק, כל האוהדים, דה וויס, תעלה את אודי. תעלה את אודי דן. קודם כל, לגבי השבע שנים הכושלות. הוא שולח לי הודעה שהוא רוצה לעלות לשידור, ואודי הוא בן בית פה, נעלה אותו. בתוך השבע שנים האלו, היה מקום רביעי עם רוני לוי וזכייה בגביע. היה עם אריק בנאדו, מקום שני, פלוס ההפעלה לליגה האירופית. היה עוד עונה אחת שסיימנו עם מרקו בלבול במקום הרביעי. חבר'ה, מתוך השבע שנים יש שנתיים קשות מאוד. אף אחד פה לא נותן לגרנטי שמכבי חיפה כל שנה תיקח חליפות. רגע, אוהדים פה. זה לא חברת ביטוח. רגע, אוהדים, אוהדים, אוהדים. רגע, גניש איתנו. אילן גניש, ערב טוב. אהלן, גדי, מה העניינים? הכל טוב, צדוק מלפו, ניסן קיינס פה, תוכנית פראבדה. גניש יושב לידי גם לגילוי נאות. אז הבנתי עכשיו שזה תהיה פראבדה, כן, בבקשה. כן. זה ההנחיות שקיבלת, ניסן? לא, ממש לא. אני לא יודע שהוא לזעקה לחלוטין. אני מתלך. כן. גדי. כן, כן, יקירי. אני שומע את כל האוהדים. כולם אומרים, בואו, אתה יודע, נביא מישהו במקום ינקלה, נחליף את ינקלה. אני אומר, אל תביאו קונה. לא צריך קונה. תביאו בן אדם שיבוא ויתחייב שהוא שם את התקציב בעשר שנים הבאות, את מה שיאנקלה שם בשבע שנים האחרון. רק שיתחייב. אין אחד כזה. אין הרבה כאלה. אני אומר לך, לא הרבה, אין אחד כזה. אז איפה הטענות? אז מה הטענה? יאנקלה מסר לחלוץ של בניות את הכדור, יאנקלה החמיץ, פגע ארבע פעמים בשחקן. אמרו לו, תביא צוות זר, הביא צוות זר. אמרו לו, תמנה מנהל מקצועי, מינה מנהל מקצועי. תזוזו אחורה, אל תתערבו. יודע שתקפו אותי שאני בעדו, אבל זה לא שאני בעדו, אני פשוט חושב, מה אתם רוצים? אני לא מצליח להבין. זה בדיוק מה שאמרתי. יאנקלה ניסה ומנסה הכל מהכל. הוא יודע שהדברים לא מסתדרים. הוא יודע שגם הוא... חבר'ה, משפחת גלייזר... אבל הוא מנסה. הבעלים של מנצ'סטר יונייטד, שש שנים לא לוקחים אליפות. אז מה, באים אליו הביתה, דופקים לו בדלת, אומרים לו תמכור את יונייטד? מה זה הדברים האלו? אגב, הם החליפו בעלים שם. לא, גלייזר כבר כמה וכמה שנים. כן. צדוק, אתה יודע, ליברפול, 30 שנה לא לקחה אליפות. נכון. עדיין לא לקחה. היא מכרה 5 שנים קדימה את המנויים, ובחיים לא שמעתי שתרשו שם להחליף את הבעלים. אותו דבר גם ארסנל, ואותו דבר גם עוד הרבה קבוצות בליגה האנגלית. אני רק שואל שאלה אחת. כל הזמן מדברים על זה, 17,000 מנויים, 500,000 כרטיסים, שיחברו את הכל 100 פעמים ויכפילו, הם לא יגיעו ל-60 מיליון. נניח שהתקציב משקר, זה לא 100 מיליון, זה 20 מיליון, אוקיי? תביא לי מישהו שכל שנה יביא 20-30 מיליון שקל מהבית. זה לא פשוט, בוא, זה לא, נורא קל לומר את זה. אין אדם אחד שיעשה את זה. אין אדם, זה רק קבוצה של אנשים, וזה גם יהיה מאוד מאוד קשה, והכי טוב למכבי חיפה זה הקלות שלך. ואם הם יעשו את זה, מבטיחים לנו שניקח אליפות? ברור שלא, ברור שלא, ברור שלא. אחת לוקחת אליפות, יש 4 קבוצות עם תקציב 100 מיליון, אחת מהן תיקח. תקשיב, נפתלי. 3 שנים, עם תקציב 50 מיליון, לא לקחו קביעה טוטו. עזוב, דבר שעבור לי אחר כך. גניש, אני מסכים איתך. גניש, אני הייתי... עשו שינוי 100% של 360 מעלות. יש להם היום מתוך 11 שחקנים שמשחקים, 10 ישראלים. צחי הרשקוביץ, רגע, מה אתה רוצה? זה שחקני בית. ותקשיב, אני הייתי, נכון שגדלתי במכבי חיפה ועבדתי עם אחי קטנוע וגם בבוגרים. הייתי בבית"ר ירושלים, הייתי במכבי נתניה, הייתי בעוד באשדוד. אין את התנאים ואת אני אי אפשר לתאר את זה, מה שמקבלים שמה אין את זה באף מקום וגם לא יהיה את זה באף מקום, וכל זה מי נותן?
ועדיין אני עם עובדות לא מתווכח. מתוך 25 שנה שהוא הבעלים של מכבי חיפה, מכבי חיפה זכתה 9 או 10 פעמים באליפות בזה שהוא בעלים, 3 פעמים בגביע, פעמיים ליגת אלופות, פעמיים ליגה אירופית, רבע גמר גביע מחזיקות גביע עם אלון מזרחי שעזב אז לניסן, לא יודע איך זה אני רגע, כבר... רונן פעם סייג... אחת שמינית כבר המחזיקות. רגע, ניסן, תן להם, מאזינים. חבר'ה, מה הם רוצים? רונן סייג אומר, הכי בדיחה שאם יגיע לפה בעלים חדש, וגם הוא לא יצליח, אז מה, גם לא יגידו שחרר? זה מה ששאלתי. כן, אני אגיד לך, הם צריכים להביא איזושהי בעלת אוב, שתבטיח להם שכל שנה יהיה פה באליפות, ואז אולי... גיא כותב כבר, 20 אלף מנויים, זה 35 מיליון שקל תקציב עם טלוויזיה. לא נכון, לא נכון. ככה הוא כותב, אני לא... אני יכול להגיד לו את המספרים המדויקים, המספרים המדויקים, של מה ההכנסות. האוהדים לוקחים את ההכנסות. צחי, ניסן בעד ינקה לשחרו, לא נגדו, אתה טועה. אתה יודע כמה עולה משחק בסמי עופר? להערך אותו שיש 30 אלף צופים, צדוק, אתה יודע כמה? אין לי מושג. למכבי חיפה. 100 אלף דולר, נכון? יותר. קרוב ל-600 אלף שקל, להערך משחק בסמי אופר. בסדר גודל כמו מכבי חיפה, עם הרבה קהל. עם האירוח של ה-VIP, ועם הסדרנים. כן, אבל עם הרבה קהל, הכוונה היא כאן שזה הרבה קהל. שזה מלא ב-30 אלף צופים, אז שהאוהדים לא יעשו את החשבון, רק מה ההכנסות, אלא גם ההוצאות. דור שושטף, גדי קורא רק עוד ראש אנשים שמסגרים על המועדון. ממש לא. ממש לא, אתה טועה. כן. ניסן. כן. אתה שומע? אני רוצה לראות בעלים אחד בארץ, כולל מיט גולדהר, אחרי 7 שנים של כישלונות, שלא מגיעים לאירופה, שאין את ה-30 מיליון שקל אקס פקטור. רגע, יש לנו איתות מנתניה, רגע, איתות לפני המשחק. ינקה לאוהד לפני שהוא בעלים. עצור רגע, איתות מנתניה לקראת המשחק, מכבי חיפה, מכבי נתניה ביום שני. איתן אריך מיין, רדיו קול נתניה, אריק אהלן, ערב טוב. ערב מצוין, גלי. פה עדי מכבי חיפה, רובם הגדול המכריע בעד ינקה לשחר, חלק קטן הלך ועשה את מה שלא צריכה לעשות. תגיד לי, מה קורה בנתניה? אני מבין ששם שומרים על שתיקה. קודם כל שומרים על שתיקה, שמעידה בעצם על לחץ גדול, לחץ עצום שיש בקבוצה הזאת. אני כבר מזהה את הלחץ הזה תקופה די ארוכה, וזה מתבטא בעובדה שאיש מחברי הנהלה והשחקנים לא מתירים לו לעלות לרעיון, אפילו ראה ערך הפועל חיפה, שחררו שחקנים איכותיים, לא הביאו שחקנים איכותיים במקומם, או שהביאו אותם באיחור, אין מה לעשות, חזרו גם כן למקומם. אז מה, אז אמרו למה דברו עכשיו? תראה, קודם כל בנתניה כולם סבורים שם, לפחות הצוות המקצועי, שהקבוצה השנה, העונה הזאת היא לא קבוצה פחות טובה מזו שהייתה. אני חושב שהם טועים. אני חולק עליהם בגדול. חולק עליהם בגדול. אילן, אתה יכול להצטרף, גניש, כן. קודם כל, זו דעתם, והם סבורים שיש קבוצה מספיק טובה, אבל לא מחוברת מספיק. אריק, מכבי נתניה תבוא לשחק עם מכבי חיפה. כמו שהיא שיחקה עם הפועל חיפה ועם בני יהודה, זה אומר ללחוץ גבוה ולנסות לחלק המגרש. יכול להיות שכן, יכול להיות שכן, אבל אז עדיין... אם זה כן, מעכשיו אני אומר לך, 3-0 למכבי חיפה. אבל עדיין זה לא תניצה, אריק, אני רוצה... מכבי חיפה תנצח ביום שני, אם הם באים לשחק ככה, התאבדות מקצועית, הם מתרסקים פה. אריק, כמה שערים היו שווים דיה ואירן שנה שעברה? 30 ו... מכבי חיפה קבוצה לא רע בכלל, תפסיקו את זה. 38. יש מישהו שמסוגל לעשות את זה שם? לא, נו, אז איך הם יותר טובים? איך הם כמו בעונה שעברה? רגע, שנייה, אני רוצה להשלים משפט. לא, משום שזה נעלם אחד גדול, ואף אחד לא נותן גרנטי לכך שהשחקנים שהגיעו במקומם ינפקו את הסחורה, ויחד עם זה, זה אי אפשר לדעת, אתה יודע. אין מצב שהם יהיו... הם יתנו את התפוקה שנתנו דיה ו... צדוק, לא, זה לא רק זה, אתם מבטלים שחקן שלפי דעתי יותר משמעותי משתיהם. דן גלזר, שהוא היה הברומטר של מכבי נתניה, זה כמו ז'וטאוטר שהיה במכבי חיפה. אריק, אז הלחץ הוא גדול, גם שם צפויים זעזועים, אם מכבי חיפה לא תצליח את מכבי, או תפסיד לנתניה, אומרים שאתה צפוי זעזוע בנתניה? קודם כל, יהיה שינוי במערך, אין ספק בכך, משום שה... יחס השערים השלילי שלהם, הם ספגו 13 שערים מתחילת העונה וכבשו רק 7 שערים, מעיד על כך שהקו ההגנה שלהם הוא קצת רך, והם... גם קו ההתקפה... רגע, אני אמשיך איתך, אריק, אבל אומרים לי 20 שניות, אריק. ומי ששארים את המחיר הוא טים אויבך שמאכזב מפתיחת העונה, והוא ירד לספסל. זה לפחות על פי מה שאנחנו רואים כרגע. אבל הם יוצאים, היום ומחר יש להם... ימי חופשה, הם סיימו את המשחק אימון שלהם בבוקר, עולים לצפון ביום חמישי, ומגיעים מהצפון הישר לאצטדיון בחיפה. כן, אז אנחנו כמובן נראה את מכבי נתניה ביום שני, כאן בסמי עופר מול מכבי חיפה. אריק חמיין, רדיו קול נתניה, אילן גני, שועד מכבי חיפה, תודה רבה לשניכם וערב טוב. תודה רבה.
פרסומת אחת. 20 שניות. ספורט ברשת. פרסומות וחוזרים. באולפן גדי נס. טוב, אני מתעצר, רציתי גם את דני נוימן לעלות כאן לשידור הערב, אבל לא הספקתי. אמרת את זה בטרום עונה. גם את תום לא הספקנו. על ירדן שואה אתה אמרת בטרום עונה. מה, אתם מדברים בנכם? צדוק המליץ למי שצריך במכבי חיפה בעבר, לקחת את ירדן שואה למכבי חיפה, לא הקשיבו, היום רואים כמה הוא שווה. אותו אחד הסכים איתי שהוא הולך להיות כוכב. הוא כבר כוכב. הוא נכון. הוא כבר שווה... כנראה, יש אנשים טוב, נו, עזור. לא משנה. הייתה תוכנית טובה. אתה רוצה להיות סקאוט? אני? כן. לא, אני מאמן במקצוע שלי, אני לא סקאוט, מה אני אעשה? אבל מנג'ק טוב. אחלה. מנג'ק טוב, מנג'ק שחקן מצוין. אני סבב פה להגן היום. מנג'ק שחקן מצוין. כן. הבעיה היא שמי שלידו הוא פחות טוב, ומכבי חיפה צריכה באמת להתאים את השחקנים. אבל אני חייב לסיים. לשיטת המשחק לשחקנים. אבירם צועק עליי. אז זהו, אנחנו מסיר, רק אבירם יכול. אז תודה רבה לצדוק מלכה, תודה רבה לך ניסן קניאס, תודה רבה לאבירם היה של ההפקה וביצוע הטכניקה באולפני רדיו חיפה, אני מתנצל בפני הרבה שסימסו לנו ושלחו וואטסאפים, רק אלה שלחו לניסן, ניסן תתנצל בפניהם, תגיד להם שביום אחר נעלה אותם. נעלה עד כמה שניתן במהלך השבוע. כן. אוהדים שאני רוצה לשמוע גם דעות. שהוא רוצה, זהו, תודות. לא, אני רוצה לשמוע גם דעות שהם נגד אבל... שהם ישמעות בצורה מכובדת ולכבד את האיש ואת פועלו ולהוקיר אותו על מה שהוא עשה כל השנים האלו למכבי חיפה. ניסן, צדוק, אבירם, אני גדי נס, תשתמע מחר, ערב טוב.